חזור להלכות בורר שדיברנו שבוע שעבר. אמרתי בסוף השיעור, לא הספקתי להרחיב את זה, שיש מחלוקת באחרונים. האם יש בורר במין אחד או לא? יש לך תפוח עץ, גדולים וקטנים, כל מיני פירות, כל מיני דברים. זה מין אחד, גדול וקטן. הוא רוצה לקחת את הגדול. גם אוהבי דבריה גדולה בחר. קח את הגדול. זה בורר או לא בורר? שולחן ערוך כתוב בורר, בסימן שי"ט, פסולת מאוכל, או אוכל מפסולת לאחר זמן, או שני מיני אוכלים, שאז מה שאני רוצה זה נקרא אוכל, מה שאני לא רוצה זה נקרא פסולת. משמע ממרן, כל אורך הדרך, שרק בשני מינים יש דין שבורר. וחידוש בשני מיני אוכלים, גם כן דין שבורר, באיזה אופנים, זה לא בדיוק כמו כל בורר, יש לזה דין אחר, יש לזה. אבל יש בורר. משמע שבמין אחד אין דין בורר. כך מפורש בבית יוסף בשם תרומת הדשן. כך מפורש גם כן במרדכי. כך מפורש ברב המגיד. הם קודמים מפורש שבורר רק במין ומין. שתי דברים נפרדים. אבל זה מין אחד, וזה גדול וזה קטן, אין באיזה דין של בורר. הטורי זהב חולק על זה. והוא אומר שיש דין בורר במין אחד. ובא המנחת חינוך ורוצה להוכיח כדבריו, לחזק את דבריו של הטורי זהב. מה המקור שלו? יש תרומת הדשן, יש מרדכי, אורחות חיים, הרב המגיד, שכתוב מפורש ככה. אז מה, איך הוא חולק עליהם? אז הוא רצה להביא ראיה מרש"י, מסכת שבת, דף ע"ד עמוד ב', שם כתוב, אמר רבה, מי שעושה חבית, חביתה, לוקח חבית, לוקח בוץ, ועושה חבית, יש שם תערובת של אבנים, הוא עושה מזה חבית, חייב 7 חטאות. שם רש"י מסביר מה הם כל החטאות שהוא חייב, ביניהם הוא חייב המלאכת בורר. מה הבורר? כותב רש"י שבורר צרורות גדולות מתוך קטנות. יש אבנים גדולים, יוצא בולט בחבית, מבחוץ ובפנים, צריך שיהיה הכל חלק, צריך שיהיה הכל מסודר. אז את האבנים הגדולות, הגושים הגדולים, הוא מוציא אותם. זה מין אחד. זה אבן גדול, אבן גדולה ואבן קטנה. זה מין אחד. מה אומר רש"י? שזה אחד מ7 חטאות. מן דעבית חביתה, שזה מי שעושה חבית, באופן כזה, חייב בשום בורר. 7 חטאות. רש"י מסביר מה זה בורר בצורה כזאת. זה הביא ראיה המנחת חינוך לטובת הטורי זהב. מה המקור של הטורי זהב? לעומת זאת, החיי אדם הביא ראיה הפוכה. זה לא כטורי זהב, שוב, מרש"י עצמו באותו סוגיה. שם הגמרא אומרת, מן דעבית חביתה 7 חטאות. מן דעבית חלתה. מה זה חלתה? זה כוורת של קנים. חייב 11 חטאות. זומר וצריך לעצים, חייב 2. הוא זומר, וגם כי צריך לעצים שיפרח יותר, אז גם משום נוטע וגם משום קוצר. אחר כך הוא אוסף אותם, זה נקרא מעמר. שם בזה מים, כדי שיעשה את הכוורת, צריך לסדר את זה, אז חייב משום לש. גם כן, יש כאן בורר. אומר רש"י, מה בורר? בורר את הקנים היפות מתוך הרעות. יש קנים כבר חמץ, כבר תקלקלו קצת, זה לא טוב בשביל הכוורת. אז הוא מוציא, מה שלא טוב, הוא מוציא את זה. חייב משום בורר. זה נקרא פסולת מאוכל. אתה רוצה עכשיו את הקנים היפות, ואתה לוקח את הקנים הלא יפות, זה נקרא בורר. או אפילו אם הוא לוקח את הקנים היפות עכשיו, הם פה לאלתר ולאחר זמן. ממילא יעשו, גם כשהוא לוקח דבר יפה. מה רש"י כותב? בורר היפות מתוך הרעות, נכון? משמע רק יפה מרע, שזה שתי דברים נפרדים. אם זה היה מין אחד, גדול וקטן, משמע אין בזה בורר. זה ראיה, שלא כדברי הטורי זהב. תרומת הדשן, אורחות חיים, זה ראיה לדבריהם. ככה מביא חיי אדם. מה אנחנו נעשה? יש לנו סתירה ברש"י. והמנחת חינוך מביא ראיה מרש"י, מי שעושה חבית, שלוקח את האבנים הגדולות מהקטנות, משמע שאפילו מין אחד יש בורר. וחיי אדם מביא ראיה מרש"י אחר, באותו עמוד, שאומר דווקא יפות מרעות, או הפוך. אבל עליו אחי אין בורר. מין אחד אין בורר. תחליט, יש בורר מין אחד? לכאורה זה סתירה ברש"י. צריך לתרץ פשוט. לא ראיתי את זה כתוב במסתמה, אבל זה כתוב. מי שלוקח, שעושה חבית, והוא רוצה שיהיה הכל מסודר ככה, עגול, יפה,
אם יש שם איזה אבן גדולה, אז זה מפריע לו. שלו זה כמו פסולת. זה כמו שהוא לוקח את הקנים הרעות מהיפות. אז הוא מוציא את האבנים הגדולות, ישאר רק האבנים הקטנות, שיהיה חבית מסודרת. אז זה לא נקרא מין אחד. לא עולם, רש"י סובר, אין ברירה במין אחד. כמו אורחות חיים ותמות הדשן ורב המגיד, אין ברירה במין אחד. ככה רש"י סובר. למה לוקח גדולות וקטנות חייב? הרי זה מין אחד. כי זה כמו פסולת מאוכל. כשאני לא רוצה את האבן הגדולה ואני מוציא אותה, פסולת מאוכל. לכן חייב בשום בורר. זה ככה, נושאים שלום בין החיי אדם לבין המנחת חינוך, שלא יהיה סתירה בדברי רש"י. אבל מכל הפוסקים הראשונים, משמע לא כדברי התורי זהב. התורי זהב זה סברה יחידה, ממש ככה. מנחת חינוך רצה לסייע אותו, עכשיו דחינו אותה, סיוע. הסברנו את זה יפה. אז הוא כמעט סברה יחידה. לכן לא צריכים לחוש לזה. לא כל דבר תמצא איזה סברה בין לקולה, בין לחומרה. לפעמים גם רוצים להקל. אתה רואה, רוב הפוסקים כותבים משהו מסוים, יש לך איזה פוסק אחד שאמר, שעולים להר הבית, יאללה, יש אחד, תופסים אותו, גמרנו. אתה יודע, מה כתבו רוב הראשונים, מה כתבו רוב האחרונים, זה כללי הפסיקה שלנו. אז כאן, רוב הפוסקים סוברים שאין ברירה במין אחד. ככה ההלכה נפסקה, לא כמו התורי זהב. הזכרתי שבוע שעבר, שבן יוסף חיים, בעל הבן איש חי כותב, שיש להחמיר כמו דברי התורי זהב. הוא חשש דברי התורי זהב להחמיר כדבריו. אבל למה? הוא בעצמו כותב, קיבלנו אורות מרן. הוא הטביע את הסיסמה הזו, שאפילו 100 האחרונים יחלקו על מרן, קיבלנו אורות מרן. בספר צדקה ומשפט ביעקב, לפני 200 שנה, הוא כותב, לשון מליצה, שאפילו 1,000 האחרונים חולקים על מרן, קיבלנו אורות מרן. הוא לא צריך אשפוז, כן? מבינים? לא צריך אשפוז. הוא כותב את הדבר הזה, שאפילו 1,000 האחרונים חולקים על מרן, קיבלנו אורות מרן. זה גוזמה. יש דבר כזה, 1,000 פוסקים יחלקו על מרן, גם 100 אין דבר כזה. בואו אבל לחזק את הכללה של אורות מרן. אז בן יוסף חיים כותב, אפילו 100 האחרונים חולקים על מרן, קיבלנו אורות מרן, ובצד שני פה הוא חושש למרן, יש להחמיר ברב מין אחד, זו סברה היחידה של התורי זהב, תראה בראשונים מפורשים, בת הדשן, רב המגיד, אורחות חיים, ככה שם הרמב"ם, כל הפוסקים ככה משמע. פה הוא חושש לדברי התורי זהב, קצת תמוה. לכן אפשר לחלוק על בן יוסף חיים. הוא היה גדול הדור, אף אחד לא בא לפגוע חס שלום לכבודו, היה גדול הדור, אז אפשר לחלוק. אתה רואה דבר קצת תמוה, אתה יכול לחלוק. מה, ראיתי השבוע שמרן השיג עליו השגה פלא פלאים. שאלו אותו את רבי יוסף חיים, שאבי הבן, או הסנדק, או המועל, שנמצאים בית כנסת, ביום המילה, פותר אותם מלהגיד מילה? אז הוא אומר רבי יוסף חיים, ברב פעלים, אם היה התינוק שעושים לו את המילה נמצא בית כנסת, אז הוא פותר אותם, זה יום טוב של התינוק. הוא עושה את המצווה, התינוק עושה את המצווה, אבא עשה הכל שליח. מה פתאום שאבא יפתור אותו? אם אבי הבן נמצא, לא פותר את הציבור. מזכיר שמנהג עירנו בגדד, שאם יש אבי הבן, אז לא אומרים וידוי. אומר אנשים, זה לפעמים עשירים, אנשים עשירים שמביא הבן, והציבור הגבאים רוצים להחניף לעשירים. אז יצא פה אבי הבן, לא אומרים וידוי, לא אומרים וידוי, כדי להחניף לו. המחרתיים ייתן להם איזה צדקה, ייתן להם איזה משהו ייתן להם. ולכן עושים את זה. אבל הוא לא מצחק בעיניו המנהג של בגדד. ואין דבר כזה. מה הוא? אבי הבן הוא מל בעצמו? מה זה קשור? התינוק יהיה פה, אל תגידו וידוי. מה פתאום? כך כותב בן יוסף חיים. בא מרן ומעיר על בן יוסף חיים, מערה נכונה. פלא. אחידה, כותב מפורש, שנהגו מאחר וזה יום טוב שלו, של אבי הבן, כמו המועל והסנדק, דינו שווה למועל והסנדק, שלא אומרים וידוי. לא רק בשחרית, גם במנחה לא אומרים וידוי. כך כותב אחידה. מאמר מרדכי, היה בן דרו של אחידה, רק הם להביא את זה. והעתיק אותו אחרונים, זכרונות אליהו מני ועוד יפה ללב, ויצחק פלאצ'י, הרבה אחרונים העתיקו את זה להלכה. גם בילקוט יוסף זה מובא, שמביא הבן נמצא בית כנסת, פותר מלהגיד וידוי. אז זבחי צדק, רבי עבדאללה סומך, הוא היה רבו של בן יוסף חיים. הוא כותב שבבגדד קיבלו עליהם הוראות האחידה כמעט כמו הוראות של מרן השולחן ערוך. אם האחידה כותב משהו, עושים הוראות האחידה. האחידה כותב שהביא הבן פותר את הציבור להגיד וידוי. אומר הבן יוסף חיים, למה לא אומרים וידוי בבית שיש שם אבי הבן? למה? רוצים להחניף לעשירים. אין לזה מקור. אין לזה מקור? אחידה. זה המקור. אחידה, מרדכי, אחרונים, יפה ללב, כמה אחרונים. בגדד, אז כותב את זה בצדק, שהוא היה עושים הכל כמו אחידה, עושים. זה הערה חזקה, הבן יוסף חיים. זה, אני מביא דוגמה
מותר. אדם יש לו הערות חזקות, לא מחפש להקשות. הערות חזקות, למה לא? תורה בקרן זווית, כל הרוצה ליטול לבוא וייטול. אז שם הבן איש חי לא צודק, נכון? אחר 1000 המחילות. זה גדול הדור, אבל אחר 1000 המחילות, גם מנהג לא כמו הבן איש חי. כולם נוהגים, אבי הבן נמצא בבית כנסת, לא אומרים וידוי, לא משחרית ולא מנחה, כל היום, אפילו אחרי הברית. אצל אשכנזים, במנחה כן אומרים וידוי, רק שחרית. זה כבר אחרי הברית, די, נגמר הברית, עשת מצווה כבר, למה לא תאמר וידוי? תגיד וידוי. זה אשכנזים נוהגים. אנחנו הספרדים הולכים בסיבה אחרת. זה יום טוב שלו. הוא עכשיו זוכה להכניס את הבן ביתו של אברהם אבינו. מה הבן התינוק הזה? הוא מחייב במצוות, בגיל 8 ימים, יכול למול את עצמו, מה יעשה? ודאי שהמצווה על האבא. כאשר ציווה אותו, השם אלוקים, פרשת השבוע שקראנו, את אברהם אבינו. כאשר ציווה אותו, הציווי הוא על אבי הבן למול. זה יום טוב שלו, ולכן לא להגיד וידוי. אז ההלכה, כמו שהמנהג שלנו, זה מנהג נכון, כמו החידם, אמר מרדכי, ועוד להקת אחרונים. עוד לא כמו שכתב רבנו יוסף חיים ורב פעלים. גם כאן, נגיד, זה רק דוגמה, שתראה, הנה, רבי יוסף חיים לפעמים נעלם. הוא כותב, מסתפק האם עוד יחק כעניתני, וזה היה מסע השם גילה לעצמך בו, בעלן. ולמה כופלים את זה פעמיים? אני יודע למה כופלים את זה פעמיים. בשביל מה? תגיד, זה פעם אחת, כל הפסקים פעם אחת. אומר, אני ראיתי את מנהג אבא מרי שכופל את זה פעמיים. ואני עשיתי כמו אבא מרי, אבל אני לא יודע טעם לדבר הזה. כך הוא כותב. בא מרן מעיר עליו מפורט בשאר הכוונות, רבנו אריזל, שצריך לכפות את הפסוקים האלו. אז הנה הרב העיר עליו, נעלם ממנו שאר הכוונות. הרב לא מקובל גדול, לכאורה, כן? לכאורה. אבל תראה, מיד בא עיר עליו משאר הכוונות. רק יגידו לו, אסור לחלוק. למה אסור לחלוק? מה יש? תורה בקרן זווית. אתה לא מתכוון לחלוק, אתה לא מתכוון, יש לך איזו מטרה מסוימת. יש איזו רשימה אחת שמדריך את התלמידים שלו, כן, תחלקו, כן, תקשו. לא זה המטרה צריכה להיות. זה לחפש אחר האמת. אם יש לך, במקרה יצא לך לחלוק, בראיות טובות, כמו שאמרתי עכשיו, תחלוק. אז גם פה אצלנו. מסקנה היא, אין ברירה במין אחד. דנו להחמיר בשתי מיני אוכלים. ובמין אחד אין דין ברירה. זה בכל דבר. יש לך שני, מין אחד. זה גדול וזה קטן. זה כל איזה צורה אחרת. לא משנה. זה מין אחד, אין בזה דין של ברירה. זה שתי מינים, כמו אפרסק רגיל. והאפרסק מורכב עם שיזיף. איך זה נקרא? כן? מורכב. איך? פרשזיף, כן? פרשזיף. זה שתי מינים. משהו אחר. זה כבר דין של ברירה, זה משהו אחר. אבל שזה מין אחד, שניהם אפרסקים, שניהם שיזיפים, שניהם... במין אחד, אין דין של בורר. אתה רוצה לקחת את הגדול יותר, את הקטן יותר, לא משנה, וזה מותר. כבר בירכתי, שלא יחשדו בי. כן. אבני נזר שואל שאלה יפה. זה היה אדמו"ר מסוכותשוב. היה אדמו"ר גאון, גאון עצום. יש לו ספר רגלי טל. אף לא יפה לספר הזה. תענוג. אדם אומר בספר הזה, יש לו הנאה. תאמרו כתוב השם, מתוקים ודבש לו וצופים. גם הספר שלו אבני נזר. הוא שואל שאלה. אנחנו אומרים עכשיו שבמין אחד אין בורר. אבל בשתי מיני אוכלים יש בורר. או יש לך תפוח עץ וקצת רקוב באיזה מקום, ואתה לא רוצה לאכול אותו, אתה לוקח תפוח עץ אחר, זה בורר. למה? כי באמת, זה נקרא פסולת בשבילך. אתה לא רוצה את זה. אז הוא שואל, לפי זה כך. יש לנו משנה, מסכת ביצה, בדף ל"ו עמוד ב'. כתוב שאין מפרישים תרומות ומעשרות בשבת, אין מפרישים חלה בשבת. בגמרא, בדף ל"ז עמוד א', הגמרא הסבירה את זה. למה לא מפרישים מעשרות? הפירות האלו, אנחנו לא יכולים לאכול אותם עכשיו, בלי מעשר. הלחם הזה, לא הפרישו מזה חלה. ראשית עריסותיכם, תרימו חלה להשם. לכתחילה, שזה עיסה, עריסותיכם. ודעבד, גם אחרי האפייה. טוב, אסור לך לאכול מזה, אם לא הפרישו חלה. אסור להפריש בשבת. למה? זה מתקן. כי בלי ההפרשה שלך, תרומות המעשרות, בלי החלה, אתה לא יכול לאכול. בגלל שהפרשת, אתה שם כאילו מתקן. זה לא דאורייתא, זה דרבנן. מתקן דאורייתא, כשאני לוקח שולחן, דופק פטיש, או כיסא, מחזק את הכיסא, או כפטיש, מתקן, זה בכלים. אבל כאן לא שייך בזה תיקון ממש. זה רק אריה או דרב יעלה. הפירות, אותם פירות. היה איסור שרובץ עליו, שאסור לאכול את זה בלי מעשר, והוא עשה מעשר ותיקן את האוכל.
אז אין מחזק אם תקן. לא בתיקון ממש, אסור מדי רבנן. שואל אבני נזר, למה זה אסור מדי רבנן? זה צריך להיות אסור מדאורייתא, מדין בורר. כי מה שהוא מברר עכשיו, הוא מוציא את זה עכשיו, מה שהוא מוציא את המעשרות, הוא רק כך זורק את זה. כידוע, היום אין לנו כהן שאוכלים בטהרה. יש לנו חזקת כהנים. זה לא כהנים ודאי. היה מקומות בחוץ לארץ, שהיה מי שנהיה חולה, היה נודר וקונה כהונה. עכשיו הוא כהן. זה כמה מקומות. אשכנזים זה לא היה מצוי. בדרך כלל שמגיעים אצלנו אשכנזים, כהן, אנחנו יותר מקפידים עליהם. קץ, ראשי תיבות, כהן צדק. כל משפחת קץ הם כהנים. אבל יש קהילות אחרות, אני לא רוצה לפגוע בשום עדה, אבל יש איזה עדות מסוימות, ששם היו קונים את הכהונה. מרן כתב בספר שלו, רבי עומר, איזה עדה. אז רב אחד מהעדה הזו, הוא נפגע מאוד, כך הרב כתב, וענה לרב בחזרה בספר שלו, למה אתה פוגע בנו? זה לא נכון. כנראה היה מקומות שונים באותו ארץ, באותה מדינה. כנראה שהיה מקומות כאלו שקונים את הכהונה. שאנו מרוויחים בדבר הזה, כי כהנים של ימינו זה כהני חזקה, זה לא כהנים בטוח. ולכן, אם בהלכה זה מקרים של חלל, נשוי עם גרושה, כל מיני ספקות בהלכה בענייני כהונה, אנחנו מצרפים את זה. זה לבד, לא סומכים עליו. בסתמה הדיינים ככה פוסקים בבית הדין, זה לבד לא סומכים. אבל בצירוף עוד כל מיני ספקות, מצרפים את זה, חזה להצטרפה לדבר הזה. זה חזקה. כיוון זה חזקה, זה לא ברור, לכן כהנים לא יכולים לאכול. אנחנו לא טהורים, כולנו טמאי מתים. אין לנו יפה פרה אדומה, אסור לאכול את זה. מה עושים את התרומה? זורקים אותה. גם מחלה, לוקחים כלשהו, מוציאים חתיכה מהלחם, לוקחים כלשהו. לפי דעת הרמה צריך כזית. ככה נוהגים באשכנזים, הם יש להם, שיעשו כזית. לפי דעת מרן השולחן ערוך, קצת. אדם ייקח כלשהו, הרי זו חלה וזורק את זה. אז הוא זורק את זה. ברגע שהוא זורק את זה, זה פסולת. מה עשיתי עכשיו? בררתי פסולת בתוך האוכל. אז זה חיה מדאורייתא, מישהו בורר. למה כתוב במשנה שזה רק מחזק אם תקן, רק דרבנן? למה דרבנן? זה דאורייתא גמור. יש גם נפקא מינה. לגבי דעבד, מה הדין? מי שעבר בדעבד המלאכה דרבנן בשוגג, מותר לאכול את זה. מי שעבר דבר דאורייתא בשוגג, אסור לאכול את זה בשבת. זה גם נפקא מינה. או להגיד לגוי, שבות ושבות, יש הרבה נפקא מינה. אז למה אתה אומר שזה דרבנן? זה דאורייתא. כך שואל אבני נזר. אני ראיתי את זה אחר כך כן, הגאון הרב פנחס חיים שיינברג, ראש ישיבת הר האור עליו השלום, יש לו ספר משמרת חיים, גם כן הוא מקשה את זה. אני לפני שנים, אולי 30 שנה, באתי למרן, אמרתי, אבל ככה מקשה בספר משמרת חיים, ככה מקשה. הרב התרגז על הקושיה. הרב לא אהב את הקושיה הזו. אחר כך מצאתי את זה באבני נזר. פעלה ראיתי את זה משמרת חיים, זה הספר משמרת חיים. מה הספר הזה? הוא היה רגיל לבוא בליל שבת לישיבה, בשעה 10-11 בלילה, הבחורים מתאספים מסביבו, הוא זורק שאלות. זורק שאלה, והבחורים כל אחד נושא תריץ. זה אומר ככה, הוא היה שומע את התירוצים, בסוף הוא היה אומר את התירוץ שלו. אבל היה ככה, מדרבן אותם ללמוד. אחרי ביצוע לבשע, הוא אמר על זה, הם מדברים בלימוד, אנחנו לומדים. זה נקרא, מדבר בלימוד. זורק קושיה והם פלפלים. הוא קשת את הקושיה הזו, הרב שיינברג, ותירץ תירוץ של לומדש. תירוץ עשה כל מיני לומדש. לא חשוב. הרב כעס על הקושיה ועל התירוץ. מה בכלל הקושיה? הרי בשעה שהוא לקח את העיסה הזו, זה היה אוכל באוכל. זה היה מין אחד זה היה. לוקח, יש לו ענבים. עושה לזה מעשר, נכון? הוא לוקח ענב אחד, והוא אומר את הנוסח. בשעה שהוא לקח, זה שעת הברירה, נכון? מה זה היה? זה היה אוכל מאוכל, ענב בענבים. זה מין אחד. במין אחד אין דין בורר, מה אתה רוצה? וכאן בעיסה, הלחם הזה, הוא לוקח חתיכה מהלחם. אחרי שהוא קרא לזה שם, אמר, הרי זו חלה, אז זה נהיה פסולת, אז זה נהיה... וכן, אחרי שהוא לקח את הענב הזה, הוא אמר, אחד מה שיש בידי ישאר תבל, ויותר מאחד שיש בידי יהיה מעשה תרומה גדולה, וכו' וכו'. אחרי שהוא קורא לזה שם, אז זה נהיה תרומה וזורקים את זה. בשעה שהוא לקח, זה היה בסדר גמור. כי מה שייך בזה דין שבורר? זה בורר במין אחד. תירוץ פשוט ויפה. לא תרצו ככה. משמרת חיים ואבני נזר תרצו תירוצים אחרים. לומדש. הרב תירץ, פשוט. לפעמים הפשוט, זה הנכון, זה האמת. זה האמת, מה שייך בזה בורר. בשעה שהוא הוציא את זה, זה לא היה פסולת. הגה עצמך. אדם הוציא חתיכה מהלחם, והיה משהו עם סומסום. משהו ככה טוב. אחרי שהוא הוציא את זה, חלה, תחרט. למה? פה, צד השני, שם אין סומסום.
החזיר את זה, לקח את השני, אמר, זה יהיה חלה. מותר. כל עוד שהוא לא קרא לזה שם, הוא לא אמר, הרי זו חלה, הוא רק לקח, חשב בדעתו. מה יש? מחשבה זה לא עושה את זה שזה יהיה איסור. אז זאת אומרת, כל עוד שזה עדיין ביד שלו, הוא לא קרא לזה שם, זה עדיין שם של אוכל עליו. לא נקרא פסולת. אז הוא לקח אוכל מאוכל, מין אחד, לחם מלחם, ענב מענבים, מה שייך בזה בורר. עכשיו סיכמנו שאין בורר במין אחד. זה תירוץ על הקושייה של אבן נזר. אפשר להוסיף עוד דבר. לפי מה שכתב בספר קורבן אישה. קורבן אישה זה היה גאון חלבי, היה רעבד בעיר ארם צובא, בחלב, בסוריה. הוא זקן נפטר בשנת תקע"ד, היה מגפה בסוריה, הוא נפטר במגפה, נפטר. אבל היה גברה רבה, ראש אבות בתי הדין בסוריה, לפני 200 שנה, 200 וכמה שנים. זה היה עיר שמלאה חכמים וסופרים. שמו אותו רעבד, סתם היה מגדולי הדור. הוא מביא סברה, אומר, בדבר שאני לא מקפיד, אין בזה דין של בורר. אם אני מקפיד, אין דין של בורר. כאן אני לא מקפיד בזה. לקחתי את החתיכה הזו, לא הקפדתי בזה, אין בזה דין של בורר. זה הסברה של הקורבן אישה. לפי זה אמרתי, כמה דברים אפשר יהיה להתיר לפי הסברה שלו. הוא מחזק את הסברה שלו. בספר קורבן אישה, מי שיסתכל יראה, יש את זה היום, הוציאו את זה, אהבת שלום, הוציאו את זה מחדש. שמי שיסתכל יראה במקים שלו, הוא מחזק את הדברים שלו. רק אם אני מקפיד, אני רוצה את זה ואני לא רוצה את זה. זה נקרא פסולת מאוכל. אבל כשאני לא מקפיד, כמו פה, לקח את הענב הזה, לעשות תרומות ומעשרות. אכפת לו ענב הזה או ענב השני או שלישי, לא מקפיד. לפי זה אמרנו, יש לבן, ולמעלה על הלבן יש קצת מים. אדם לא רוצה את המים האלו. הוא רוצה לאכול את הלבן כמות שהוא, או שמנת. שמנת זה לא מצוי, מה שאני מכיר. ולבן זה מצוי הרבה, יש שם מים. לוקח את המים ושופך אותם בכיור. ואז יהיה לבן לבן. לפני שמערבב את זה, כמובן, כן? שזה עדיין גוש. שופך את המים בתוך הכיור. הוא אומר, לא מקפיד. ואם יהיה קצת מים, מה קרה? יש תמצית של התה, הקומקום של התה. איך זה נקרא? הקומקום של התה. פינג'ן, לא, פינג'ן, כן? טיון, פינג'ן, ככה זה נקרא, כן? אז הוא לוקח את הפינג'ן ושם קצת תה, ויורדים קצת מעלים של התה, לתוך התה. תגיד, אז הוא בורר. הנה, הוא שופך, כל העלים נמצאים בתוך הפינג'ן, שופך את המיץ, את המים, אז הוא עכשיו בורר את המים מעלים. איך זה מותר? אלא הוא לא מקפיד. ואם יקרסו כמה עלים בתוך התה, אכפת לו? לפחות הפרסים לא מקפידים בזה, שיקרסו כמה עלים. אז לא מקפיד בזה. כשלא מקפיד, אין דין של בורר. זו הסברה של הקורבן אישה, אותה סברה. כשלא מקפיד, אין דין של בורר. לפי זה אפשר לדון עוד כמה דברים. אדם פותח קופסת שימורים בשבת. מותר לפתוח קופסת שימורים בשבת. זה עיקר הדין. מה שכתוב בשולחן ערוך, סימן שי"ד, סעיף א', לגבי אדם שעושה כלי, שם מדובר שזה כלי שימוש חוזר. למשל, יש לו חבית של יין, והוא סגר את החבית, ועשה איזה מין מסטיק כזה, מסביב למכסה, שזה יהיה סגור הרמטי. ואז היין משתבח יותר. תוך החבית של העץ, סגור הרמטי, משתבח יותר. מגיע השבת, באו לו אורחים, רוצה להביא להם היין הזה, והוא שובר את החבית, שובר את המגופה הזו. אסור בשבת. למה? הוא עושה כלי. היה סתום ממסטיק כזה, מין חמר כזה היה סתום, עכשיו הוא עושה כלי. זה שימוש חוזר. החבית הזו, הוא גמר את היין, שם בתוכה עוד יין. מי לוקח חבית של חד פעמי? אז לא דבר כזה. זה היה חבית שעושים את זה כקבוע. עד הרבה, כמה שיותר ישן, העץ בולע מהיין. ואז זה משפיע על לתת יין בטעם של היין ישן בתוך היין החדש. זה מי שמביא מיין יודע שזה משביח. לכן היה בעיה בכמה מקומות בחוץ לארץ, שהביאו חביות כאלו, והיה שם יין שיין נסך של גויים, או ערק של גויים, והיה טעם בתוך הברזל, בתוך הקרש הזה היה טעם, וזה מתאים, אביד לטעמה, זה אפילו ב1,000 לא מתאים. דנו בזה האחרונים, שצריך להיזהר בדבר הזה, ודאי. בכל אופן, זה כלי לשימוש חוזר. כשאני עושה כלי כזה בשבת, אסור. פותח קופסת שימורים. זה שימוש חוזר. מי לוקח קופסת שימורים ועושה בזה עוד שימוש? בזמן החזון איש היה עניות, 60 שנה, 70 שנה, היה עניות.
לוקחים כוסת שימורים, אחרי שגורמים את הדגים, מנקים אותה, שמים בזה אחד מסמירים, ואחד ברגים, ואחד מסמירי ביטון, ככה מסדרים את זה, כוסות שימורים ריקים. זה אז היה. מי דבר כזה עושה? לכו תשאלו, אף אחד דבר כזה לא עושה. יש היום קופסה מיוחדת שקונים אותה בכמה גרושים, שזה מיוחד כלי עבודה. מי לוקח קופסת שימורים לכלי מסמירים וכדומה? פותחים את זה, ואחר כך זורקים את זה. זורקים את זה, וזה מותר, כמו שאמרתי. בחוות דעת יש תשובה על זה. לפני 40 שנה, יותר מ-40 שנה, 45 שנה, מרן היה לו פינת ההלכה ברדיו. כמה פעמים פה הזכרתי את זה. מ-3:45 עד 4. עכשיו אדון מרקו, השם ישמרו, החזיר את הרדיו השני גם עכשיו, שעושים את זה גם עכשיו. מ-3:45 עד 4 הרב היה מדבר. כך היה מחשיב את זה הרב, היה הולך במיוחד לרדיו, לאולפן, הוא בעצמו היה מדבר. וכשלא היה יכול לדבר, שולח את חם דוד, היה שולח. אבל היה מחשיב את זה, היה רואה בזה חשיבות. אני אספתי את כל התשובות שהרב דיבר ברדיו בזמנו, לפני 40 שנה, 45 שנה, הבאתי את זה למרן תיקייה מסודרת, בסדר שולחן ערוך, בסדר החגים. אמרתי לו, הנה כל התשובות שאמרת, תדפיס, תעשה ספר, יחווה דעת. הוא התלבט, חיים יעקב אחי עליו השלום, אמר לא כדאי. למה? כי זה תשובות קצרות. יבוא איזה ליטאי, ילמד בזה, יהיה לו איזה קושיה, יאללה, ידחה את זה. יביא עומר, מקיף את הכל. לא מניח קושיה, שום דיוק, שום ראיה, שלא מביא אותה. וזה קצר, שזה קיצור, יכול לגרום נזק. היה קצת הרב התלבט. למי לשמוע לי, או לחיים יעקב. אני הכנתי את זה. חיים יעקב אמר דברה נכונה, סברה נכונה. זה אחר כך יראו תשובה קצרה, יש להם קושיה על זה, ואין תירוץ. רבי אומר יש תירוץ, לא כדאי להדפיס. הרב בסוף הכריע, כן כדאי להדפיס. זה זכות הרבים. באמת, 10,000 אנשים קנו את הספרים האלו, ונהנים מהספר הזה. דווקא בגלל שזה קצר. לא יותר מדי ארוך כמו היה ביעומר. ביעומר זה קשה. יש בחוות דעת חלק ו' סימן י', תשובה הכי ארוכה, באמת אנשים בקושי לומדים את התשובה הזו. שם הרב העריך. אבל תשובות צרות, לפעמים זה טוב. לא יותר מדי קצר, אבל תראה הסבר. אז הרב דיבר ברדיו, ב3:45, על כוסאות שימורים. אמר שמותר. היה מקשיב לפינת ההלכה, הגאון רב שלמה זלמן נוירבך. הוא שמע שהרב התיר, אוי ואבוי, התירו פירושים דבר זה, מיד הריץ מכתב לרב, בכבוד גדול. אבל לפי דעתי, כבודו התיר סור דאורייתא, כבודו התיר. ועושים כלי, כוסת שימורים, מעולם זה לא היה כלי. זה היה פח כזה, שמים בפנים את הדבר הזה, סוגרים את זה, מיד נסגר. אז בכלל זה לא היה כלי. גם הפקק של הבבוק, של הטמפו, של המיץ ענבים, זה אף פעם לא היה כלי. זה היה פח שטוח, עגול, הבבוק עובר על מכונה, יורד, ואז בחצי וזה נהיה סוגר. עדיין זה לא היה כלי. אתה פותח אותו, אז זה נהיה פקק, אז זה נהיה כלי. אסור דאורייתא. שלח מכתב לרב. הרב לא נבהל. שלח מכתב בחזרה, עם כל הכבוד תחת הסובר, יש לי ראיות. ענה לו. הוא חזר בחזרה. חליפת המכתבים, אנחנו הבאנו אותה בספר אוצר דינים לאישה ולבת. שמה, במקורות למטה, הבאנו אותה מה הוא כתב לרב, מה הרב ענה לו, והרב נשאר בדעתו, כי זורקים את זה. היה פעם, אחד האברכים שלנו, בחזון עובדיה, הלך לשבת בנתניה, באיזה מלון, מטעם ארגון הערכים. שהם רוצים להחזיר בתשובה. האברך שלנו, אחד אברך טוב, שהוא יודע לדבר, יש לו מענה לשון, לא כל אברך מתאים לזה. לפעמים יפה השתיקה. אתה לא יודע לענות, לא יודע להתווכח, אל תתווכח, אל תענה. יש אנשים שיודעים טוב איך להתווכח עם החילונים, איך להסביר להם את הדברים, איך לקרב אותם. לא כל אחד מתאים לזה. אותו אברך מתאים לזה. הלך שם לנתניה, שבת, הייתה שם איזו אישה אחת, מבוגרת, ניגשת אליו, בת אחת שלי חזרה בתשובה, מספיק. אני אלחם בכל כוח שהבנות שלי האחרות לא יחזרו בתשובה. באתי פה שהם לחצו עליי הבנות שלי, אבל אני אלחם שלא יחזרו בתשובה. אבל למה? שואל אותה, למה? היא ספרדיה, למה ככה? ענתה לו, תשמע, הבת שלי חזרה בתשובה, שגעת אותי. היא באה שבת לבית, מה אוכלים קצת שישית? אוכלים טונה, תביא קצת שימורים. פותחת את זה, עושה חוגה מלמטה, שירד השמן, כל הבית מתחלך, כל הבקבוקי טמפו, תביאו אותם. פותחת את כולם, כל הגזים הולכים. אסור לפתוח בשבת, מחמירה בזה. פותחת כל הפקקים, אחר כך סגרת וחזרה, אבל כבר גמרנו, כבר הלך הגזים. איזה צורה זו? זה שבת זה? כל דבר אסור, כל דבר אסור. איזה הכשר זה? הכשר כזה? איזה... כל מיני, כאילו, עדה חרדית כאילו ירד מהשמיים, כאילו, זהו, רק זה.
כל מיני הכשרים אחרים, הכל פסול. אני לא יכול ככה לסבול. לכן הבת שלי יותר לא תחזור בתשובה, שאר הבנות שלי. אמר לאברך הזה, איפה הבת שלך גרה? שחזרה בתשובה, בבני ברק. חי כל ברק, ברעם. כן? בני ברק שם החמירו עליה. היא נפלה באיזה רב אחד כנראה, שהוא מחמיר כל דבר. תראי על ילקוט יוסף. שם כתוב שמותר לפתוח קצת שימורים. שם כתוב שאתה יפתח פקק של תמיץ תפוזים. ילקוט יוסף מקל את החיים. הכל לפי ההלכה, לא חס שלום שאנחנו עוקפים את ההלכה. חלילה וחס, זה לא כביש עוקף. הכל לפי ההלכה. כוחד היתרה, לפי הפוסקים כמובן. אז הבת שלך לראשונה נפלה בידי זה. חזרו בתשובה, חזרו עם ילקוט יוסף, יש שם דברים שמותר. תורת חיים היא לנו. היא ככה נרגעה, באמת כך כתוב, זה מותר? לעשות שימורים? כן, זה מותר, זה מותר. טוב, זה קצת הרגיע אותה. אולי היא חזרה בתשובה, לא יודע מה יהיה המשך הסיפור, כן? אבל זה צריך לפעמים לקרב את החינונים בדרך כזו. דברים של, היה אצלי השבוע הרב אחד, קליפורניה. בא ושאל אותי. הוא שם נוער מנוער. ממש, רחוקים מהתורה. באים מעגילים, עם זה. הוא מצליח לאסוף אותם בליל שבת. אחרי האוכל, הם באים אצלו, באים ברכב. ובאים עם פרוסות, סנדוויצ'ים. אחד הביא לו, יהודי, הביא לו סנדוויץ' עם נקניק ועל זה גבינה. אוכלים ביחד, מה הם מבינים? אמר לו, אבל זה אסור לפי התורה. אומר, אתה דתי, לך זה אסור, לי זה מותר. מי שיטריל לחילוני יכול דבר כזה? הוא אומר לי, הרב, מה אני אעשה איתם? כל החילונים האלה, איך אני אתנהג איתם? נתתי לו הדרכה איך להתנהג איתם. באמת זו שאלה קשה. באים ברכב, חוזרים ברכב, באים בנים בנות, יושבים מעורב. איך אתה מחזיר בתשובה? זה לא שאלה לאנשים דתיים. זה שאלה לאנשים כאלה, כדי לקרב אותם. תגיד להם, אמרת שיגיד להם כל מיני קולות. קצת שימורים שבהם מותר לפתוח, תגיד להם. מותר לפתוח את הפקק של הבקבוק, מותר. כתוב מחמיר תבוא על הברכה, להם מה תגיד את זה? תגיד להם את עיקר הדין, כדי לקרב אותם. אחרי שחזרו בתשובה ויהיו צדיקים וחסידים, אדרבה, רוצים להחמיר? שיחמירו, שיפתחו את זה מערב שבת, אם רוצים. ובהתחלה כדי לקרב אותם. קצת שימורים, מותר בשבת לפתוח, נכון? מה הדין? אדם פתח קצת שימורים בשבת, שטונה, יש שם הרבה שמן. הרופא אמר לו שלא בריא לו שמן, מספיק שמן. ייקח שמן, הוא לוקח את השמן הזה, ושופך אותו בכיור. מותר או אסור? לכאורה זה בורר. שאלה, מה נקרא בורר? מה שביד שלו? מה ביד שלו? הטונה, מה שהוא רוצה. השמן הוא לא רוצה. אז מה הוא עושה? את הטונה מהשמן. אז מותר, אם זה לאלתר זה מותר. אוכל בתוך פסולת. יכול להיות, מה שיוצא לחוץ, זה דבר המתברר. מה יוצא לחוץ? השמן יוצא לחוץ. פותח קופסת שימורים של פון חמוץ, או של זיתים. ממלא מים, שים את זה על השולחן, שפך המים על המפה, תחלך. לכן הוא רוצה לשפוך את המים בכיור. חצי, 3/4, שופך את זה, שלא יישאר במים, שלא ישפך על השולחן. אז אולי זה בורר. מה בורר? בפון חמוץ מהמים, אז יהיה מותר לאלתר, כמו כל דין של אוכל מפסולת, או המים מהרפון. המים הוא שופך אותם. המים בשבילו זה כמו פסולת, של הפון חמוץ, של הזיתים, של התירס, כל הקצות שם האלו, הוא שופך את המים, זה שאלות פסולת בשבילו. אז מה הוא עושה עכשיו? פסולת מאוכל. אז אפילו אם זה לאלתר, זה יהיה אסור. יש מלחיות, יש שם מלח וקצת אורז, כמובן אורז לא מבושל. עושים את זה כדי לשמור על הטריות, שלא יהיה גושים, שלא יעשו ביניהם גרגירי המלח, קואליציה ויהיה איזה גוש. לכן, שים שם קצת גרגירי אורז, לשמור על האורז, על המלח. הוא לוקח עכשיו את המלחייה, מולח את הסלט שלו, כן? שם עליו. הוא בורר עכשיו את המלח מהאורז, נכון? יש כאן, תוך המלחייה, יש אורז ויש מלח. הוא עכשיו מולח, מוציא את המלח מהאורז. אז זה בורר. מה מוציא? את האורז מהמלח או המלח מהאורז? מה שבידו, מה בידו? האורז, נשאר. מה יוצא לחוץ? המלח. מה שלחוץ יוצא, מה שבידו. שאלה יפה. גם בלבן שנפלך נזכרתי. יש לך מים על הלבן, שופך את המים, מה אתה בורר? את הלבן מהמים או המים מהלבן? זה לא סתם חקירה, זה חקירה עם נפקא מינה בהלכה. יש בשולחן ערוך, בסימן שי"ט, סעיף י"ד. מרן כותב לגבי שמרים, תכף אני אקרא לכם את השולחן ערוך, לגבי שמרים. אתם יודעים שאם אדם עושה יין בבית שלו, צריך להפריד את השמרים מהיין. הוא לוקח למשל קילו צימוקים,
קונה צימוקים עם הכשר, כי יש צימוקים שמוכרים את זה עם שומן, צריך לקנות את זה עם הכשר, כמובן. קונה צימוקים, כי בדק אותם מתולעים, כמובן, שלא יהיו תולעים בהם, צריך לבדוק, כן? יש בזה מיעוט המצוי. בדק אותם, תלוי איזה סוג של צימוקים. יש סוגים, תלוי ישן, חדש, גדול, קטן, יש סוגים. יש סוגים שמצוי בהם. לקח את הצימוקים, שם קילו צימוקים, ליטר מים. 2 קילו צימוקים, 2 ליטר מים. אחד כנגד אחד, עושים. עכשיו, קח לזה משהו, חבית כזה, ושם שמה. אחרי 3 ימים, זה כבר נהפך ליין. אם הוא מבשל את זה, ואחר כך מפריד אותן, כבר עכשיו זה יין. אם בישל את זה. מגיע לידי רתיחה, רותח אחד עם הצימוקים, כל המים נהפכים ליין, אבל אם זה משרה אותם, צריך 3 ימים. למרות שקיים אילן ויורד דעה, בסימן קופי סעיף א', כבוש כמבושל, אפילו ב-24 שעות. למשל, יש ילד קטן, שאמא שלו הביאה לו לאכול עוף, והוא לא רוצה לאכול, אמא שלו מכריחה אותו. הוא אכל הרבה ממתקים, אין לו תאבון לאכול עוף. אמא שלו מכריחה אותו, הוא מחכה לראות שהיא תלך רגע אחת, היא הלכה שנייה, פתח את המקרר, הוא ראה שם קנקן של חלב, לקח את העוף הזה, ספח אותו בתוך החלב, סגר את המקרר. איפה העוף? גמרתי, אכלתי. תודה רבה, בירכה אותו. למחרת, בא לקחת את החלב הזה, מה זה בפנים? עוף? עכשיו, העוף הזה היה בפנים, לפי השערה שלה, 24 שעות. זה היה למשל ביום שישי בצהריים, או בבוקר, מוצא שבת היא מצאה את זה. עשתה השערה שזה 24 שעות. כל החלב הזה נאסר. צריך שיש 60 פעם נגד העוף. איפה יש 60 פעם נגד החתיכה, בתוך המקרר? אין 60 פעם. כל החלב נאסר. אבל למה נאסר? היא בשלה את זה ביחד? לא. טעם כעיקר, הטעם של הדבר, כמו עיקרו של הדבר, זה שאני מבשל, נותן טעם. כבוש כמבושל. זה גמרא מסכת חולין, בדף צ"ז עמוד ב', אמר שמואל, כבוש כמבושל, מליח כרותח. כבוש, 24 שעות, היה בפנים, נתן כבר טעם. זה הפירוש כבוש כמבושל. שאלה נודע ביהודה. אז לפי זה, רבי יחזקאל לנדו, לפי זה למה צריך בצימוקים או בענבים? ככה כמתים גם בענבים, אמרתי צימוקים. יותר קל בצימוקים, כי בענבים בדרך כלל סוחטים אותם, זה צורה אחרת. אבל גם בענבים, אדם משרה קילו ענבים וליטר מים. למה צריך 3 ימים? לכאורה מספיק 24 שעות. כבוש כמבושל זה 24 שעות. למה 3 ימים צריך שיהיה? ככה מקשה נודע ביהודה. הוא מתרץ, כדי לתת טעם מספיק 24 שעות. לכן החלב קיבל טעם מהעוף. אם תשים מים עם צימוקים, יום אחד קיבל טעם מהצימוקים. כדי להפך ליין שיהיה שם אחר, עד עכשיו זה היה נקרא מים. הליטר מים היה שם. עכשיו הליטר הזה נהפך ליין. כדי שיהיה שם אחר, צריך 3 ימים שיהיה. ישב בתוכו 3 ימים, כבוש כמבושל כזה, ואז באמת יחשב ליין. וכל זה, ברגע שהוא מפריש את השמרים, את השיריים של הענבים, של הצימוקים, מהמים. אם השמרים נמצאים כאן בכוס, ולמעלה הכל יין, ברכתו שהכל יהיה בדברו. ברך הזה בורא פרי הגפן, ברכה לבטלה. ברכה האחרונה בורא נפשות. מתי זה נקרא יין? ברגע שהפריש את השמרים, הוציאו אותם מהכלי, ויש פה רק את היין, זה נקרא יין. בזמנו, לפני 60 שנה, 50 שנה, היו עושים יין בבתים. מרן, זכר צדיק לברכה, הוא שמע שיש כמה הכשרים שעושים כמו דעת הרמה, בזמנו כמו דעת הרמה, שהרוב מים, הוא לא שמח על ההכשרים שהיה אז. הוא היה גם ברחוב אלקנה, עליו השלום, מולה אבא נקי. הוא היה בא עם החבית, אני זוכר, היה מגיע עם החבית, סוחב את זה על הכתף שלו, והיה יושב יחד עם מרן במפסת האחורית, שם היו עושים יין, פעם אחת, חודשים רבים היו עושים, בתוך חבית של חרס, והוא היה עוזר למרן, הוא היה מדריך את מרן, איפה הרב יודע, והרב היה עוזר לו לסחוט את הענבים. למה הרב לא שמח על העיינות שיש בשוק? הרבה כותבים הכשרים, כותב על זה כשר, גם לספרדים, וזה לא כשר לספרדים. זה הרוב מים. הרי הרמה מקל בזה. לפי דעת הרמה, 17% יין, 83% מים, זה בסדר גמור, לפי דעת הרמה. היום, לא היום, בזמן הרב ג'ולטי, לפני 40 שנה, הם עיגלו את זה. הם עשו 20% יין ו80% מים. זה לא טוב לפי דעת מרן, זה להרמה. אשכנזים מוצאים ביד רמה.
לפי דעת מרן זה אסור לו ביחסי בורא פרי הגפן. ולא רק מרן, יש גדולי הפוסקים האשכנזים שגם הם מחמירים בדבר הזה. מרן כותב בסימן רש ד' בהלכות ברכות, כותב מרן שבזמנם היה יין חזק, אז 3/4 מים ורבע יין ברכתו בורא פרי הגפן. אבל היום, אומר מרן, העיינות שלנו רפואיים, הענבים של היום, לא כמו הענבים שלפני 2000 שנה, הכל השתנה. ארץ זבת חלב ודבש, מה שהיה פעם זה כמו שהיום. הרב בר חנא, כתוב בגמרא, אומר ידידי חזה לי, אני ראיתי מה זה ארץ זבת חלב ודבש. מה ראיתי? אומר, היה העצים מהתמרים מטפטף דבש, והיה מהלך קילומטר, מהלך מיל, היה כמו איזה נהר, הפרות היו רועות שם למטה תחת העץ, שם היה עשבים, שמנים, איזה זבחים מזה, של דבש. היו רועות, היה מתמלא חלב, והיה נשפך מהחלב שלהם. נשפך חלב, ואני ראיתי כמו איזה נהר צר, מהלך של קילומטר, חלב ודבש ביחד. ואני ראיתי מה זה שכתוב בתורה, ארץ זבת חלב ודבש. הגמרא מספרת שהיה איזה אחד האמוראים, בא אצלו איזה אורח. אמר לבן שלו, תעלה לגג, שם חבית של תמרים. תביא כמה תמרים, תכבד את האורח שלי. תמרים זה דבר בריא. תביא תמרים, תכבד אותו. עלה למעלה, חיפש, חוזר בחזרה. אבא, לא ראיתי. מה לא ראית? חבית שם צד שמאל. כן, אבא, זה מלא דבש. מה דבש? תרים את השבור שלך, עמוק ממצא, תקח את זה, שם למטה יש תמרים. היו התמרים כאלו עסיסיים, היה מפריש דבש, כל הזמן כתוב מעצמם. זה היה הפירות של פעם. וגם הענבים, לוקחים ענב אחד, עושים בו חור, מקרש של שיניים נקי, עושים בו חור, בורא פרי הגפן, שותים אותו. ככה היה עסיסי, הענבים שלהם. לכן הענבים שלהם, תשים רבע יין, 3/4 מים, בסדר גמור. איפה הענבים שלנו זה כמו הענבים של פעם? זה ירד. ברוך השם, ארץ ישראל נבנית, ויש פה הענבים של ארץ ישראל, יפה מאוד, מצוין. השבוע קיבלנו ברבנות הראשית איזה מכתב מבהיל. יש כמה מקומות שהם לוקחים את הענבים, טרקטור, ומביאים אותם ישר לאיזה מקום, מדחס, ואז דוחסים וסוחטים. מצאו שם אחר כך נחשים. הנחשים אוהבים יין, רוצים להשתכר הנחשים, אוהבים את הענבים, והם נכנסים בתוך השקעות של הענבים, שחותכים את הענבים, חותכים את זה בכמות גדולה עם הטרקטור, לא שמו לב, היה שם נחשים, היה שם. אז קיבלנו מכתב שהרבנות הראשית לישראל תזהיר את בעלי היקבים, שישימו לב, מי ישתה יין יחד עם נחשים? לפעמים יש יין לא טעים, נכון? אולי זה שם מעורב עם הנחשים, מי יודע. כן, צריך לזה בדברים האלה, שלא יהיה שקצים ורמסים, ודאי. טוב, אז צריך שיהיה יין, רובו יין, כי הענבים שלנו חלשים, לא כמו פעם. איזה ענבים יש היום? לכן, צריך שכל הפחות שיהיה רוב של יין. יש תשובות הגאונים, לפני 1000 שנים. שם כתוב, לפי דעתם, אסור לברך על בורא פרי הגפן, לקדש ולהבדיל היין מבושל. ההלכה לא כך. ההלכה שיין מבושל כשר. היום רוב היינות שקם ממזרחי, רובם ככולם, זה מבושל. היינות של עקבי הגולן, רובם לא מבושלים, הפוך. בצד אחד זה טוב, יין לא מבושל, לכל הדעות, זה בורא פרי הגפן. בצד שני, יין לא מבושל, בעיה של יין נסך. אתה מגיע לאיזה חתונה, החתן חילוני, הכלה חילונית, טוב, תגיד, החתן, מחלים לו כל עוונותיו. אז הוא עכשיו נהיה צדיק. הכלה, מחלו לו כל עוונותיה, הכלה, לא, כתוב על החתן כתוב, לא כתוב על הכלה. היא לא מצווה. החתן מצווה פרי ורבייה, הוא עושה מצווה, אז מחלו כל עוונותיו. יש גרסה בירושלמי, מוחלים להם על כל עוונותיהם. משמע גם על הכלה, מוחלים. טוב, אבל תוסיף את היין אנשים אחרים, הצלם, כל מיני אנשים חילונים, בעיה של יין נסך. לכן יש מעליותה ביין מבושל. אנחנו נוהגים לברך בורא פרי הגפן, ברכה אחרונה, ככה מנהג, וכל מנהג לא אומרים לו סבל. אבל יש פוסקים שאומרים, כמו תשובות הגאונים, שלא מברכים על יין מבושל בורא פרי הגפן. נשאלו הגאונים, מה הדין? הרוב יין לא מבושל, ויש לך 40%, 45% יין מבושל. עכשיו איך זה הגפן? ענו להם הגאונים, כן, תברך על זה הגפן. כל התורה כולה הולכים, אחרי הרוב, פה הרוב יין לא מבושל, לכן תברך על זה הגפן. אתה רואה את היסוד הזה שצריך שיהיה רוב. עולת תמיד כותב, מביא אותו עלייה רבה, לפני מאות שנים, כותב שאפילו קצת מים בתוך היין שלנו,
זה כבר פוגם ביכולתו ברכת שהכל נהיה בדברו. מעתיק אותו פרי בגדים. מי זה אליה רבה? מי זה אלו תמיד? מי זה פרי בגדים? הם גאונים אשכנזים. יש ספר פני האריה החי, גאון עצום. הוא רק גאון אשכנזי, גם הוא כותב. יש לך קצת מים, גמרנו, ביכולתו שהכל נהיה בדברו. אנחנו אומרים, בכל הפחות, תעשה שיהיה רוב יין. כך כותב בשו"ת שואל ונשאל. כך כותב יקה בספר ברית כהונה. כן, יש כמה אחרונים שזמננו שהעריכו בזה. הרב פישר כתב בזה, כמה כתבו, שהיום הולכים אחרי הרוב. מרן כותב בשולחן ערוך, הוא לא כותב רוב. אין שום מקום בשולחן ערוך רוב, רבותיי. אני ביקרתי לפני כמה שנים באיזה אחד היקבים. אני לא אגיד איזה שם, כי אולי מאז זה השתנה. ולהגיד שם, אני אגיד עכשיו שם, זה דיני ממונות. אחר כך אם זה השתנה, ואני אומר את השם שלו, אז אני גורם לו נזק, אני גורם לו. דיני ממונות. לכן אסור להגיד שם, כי אולי זה השתנה. עד לפני כמה שנים, אולי 5 שנים בערך, 6 שנים, ביקרתי באיזה יקב, ושם ראיתי איך עושים את היין. היה שם אחד המשגיחים של איזה הכשר מסוים. שוב, אני לא רוצה לקרוא בהכשר. הוא בא לפס ייצור טוב. בסדר? הפס ייצור הזה מצוין. הוא אומר לי, הרב, הכל בסדר, לא רק ההכשר הזה. גם מכשירים אחרים, נתקע לי בשמות, זה וזה, הכל בסדר. אמרתי לו, למה? הם עושים הרוב יין? ומה פתאום? עושים 20% יין, 70% מים. למה אתה אומר הכל בסדר? בסדר גמור, איפה כתוב בשולחן ערוך רוב? יש לך כתוב בשולחן ערוך? אין. מה כתוב בשולחן ערוך? משערים בכל מקום ומקום, כפי מה שרגילים נמזוג באותו מקום. אנחנו נעשה הכשר, ונמזוג 80% מים, זה נקרא מה שרגילים נמזוג באותו מקום. גמרנו. זה נקרא מה שעדנה, משערים בכל מקום, כפי מה שרגילים נמזוג. לכן אפילו רוב מים זה מספיק. אתם מפרשים בשולחן ערוך פירוש, צריך שיהיה הרוב. איפה זה כתוב בשולחן ערוך? לנו יש פירוש אחר. והוא הסביר לי. לכן כתוב בבוקים שלהם, כשר גם לפי עדות המזרח, ספרדים. למה? לא בגלל שזה הרוב יין, בגלל שככה מפרשים בשולחן ערוך. אמרתי לו, קודם כל, אתה לא יכול לפרש מעצמך, תראה את האחרונים. תראה מה כתב הגאון מווילנה, מה כתב אליה רבה, מה כתבו האחרונים, פרי מגדים, גדולי עולם. דבר ראשון. דבר שני, היום, העידנה, וכי עושים, שאדם קורא יין, תשמע, אנשים מסורתיים או חילוניים, ישתו יין כזה, שהרוב מים, 80% מים ו-20% יין, ישתו את זה? מה פתאום? זה אצלהם כמו פטל אצלהם. יין זה יין. אתה הולך לסעודות של אנשים, ששים מכובדים, מביאים לך יין כזה, זה נקרא יין של קידוש, זה נקרא, לא מתחשים בזה בכלל, ביין הזה. מה שרגילים למזוג היום, זה מעט מים. מוזגים מעט מים, אולי 10%, אולי יחד עם הסוכר זה נהיה 15%, זה נהיה, אבל שיהיה רוב מים, איפה יש דבר כזה? זה נקרא עידנה משערים, לפי מה שרגילים למזוג באותו מקום, ככה רגילים, כל העולם כולו, כל ארץ ישראל, ככה רגילים למזוג, הסוג של ההכשר שלכם, ככה מוזג. אתם תכתיבו לכל העולם, מה נקרא רגילים למזוג? מה פתאום? אני מסביר לו את זה, הוא לא מקבל. הוא לא מקבל, נשאר בדעתו, ודאי. אם הוא יקבל, אחר כך זה לא משגיח, לא משגיח, אין לו פרנסה, אז הוא חייב לשתוק. אבל הוא המשיך בדעה שלו. הוא אומר לי, כן. אני לא אומר את השם של היקב, ואני מאז, אני נזהר, לא שותה יינות שלהם. אף פעם, לא שותה יינות שלהם. סיפרתי את זה גם למרן, זכר צדיק לברכה. אמרתי לו, אבל כן, ידעתי, זה לא חידוש, לא חידוש. אני ביקרתי בעקבי הגולן. וזה שם סיור מצוין. שם זה מצוין. גם כן, קם מזרחי, אני לא עושה עכשיו פרסומת, אני אומר את ההלכה, אני אומר, אין לי מטרה. כן? גם שם, מצוין. ביקרתי בעקבי אפרת, גם שם זה בסדר. אבל שם צריך להיזהר, בליל שבת, שעושים את המים על היין, הרי מים זה חסדים, היין זה גבורות. ועל-פי הקבלה צריך להגביר את החסדים על הגבורות, כן? תהיו מקובלים קצת. להגביר את החסדים על הגבורות. אז צריך לשים לב, לא לשפוך הרבה מים. לשפוך הרבה מים, שם זה קצת גבולי. זה לא עושים... יש הכשר, מפורסם, אני לא אנקוב, 85% יין, 15% מים. ולמה 15% מים? בגלל שהם שמים שם סוכר, וזה מתאדה. והכמות של היין עצמה הם מפסידים. אז הם ביקשו פיצוי להוסיף קצת יין. 15% קצת יין, פיצוי מה שמתאדה להם. בסדר גמור, התירו להם. סוף סוף, 85% זה יין. צריך לחפש הכשרים טובים. יש הרבה הכשרים, אני לא עכשיו בא להגיד את ההכשרים. יש הכשרים טובים, אדם מתעניין, ישאל את הרבנים שלו ויגידו לו.
אבל תדעו, יש הכשרים שהם לא טובים. כמו המקרה שאמרתי לכם, לפני בערך 5 שנים, הוא אמר לי מפורש, המשגיח הזה. אומר לי, הרב, אנחנו עושים 20% יין, 80% מים. אמרתי, איך דבר כזה אתה עושה? שאלתי אותו. המשגיח הזה הוא עדיין חי. כן, אני מכיר אותו, הוא עדיין חי. עד 120, כן? והוא אמר לי מפורש, אנחנו מפרשים את השולחן ערוך, שאנחנו נעשה הכשר כזה, אז זה נקרא עידנא מהשגילים. צריך לשים לב. לכן מרן היה עושה יין בבית שלו. הוא לא היה סומך. כשהוא נהיה רב ראשי, הוא הלך לבקר בכמה יקבים. כמה מזרחי, אלעז, זכרון יעקב, ביקר בכמה יקבים, ואז הוא ראה שהיום זה בסדר, אז הוא כבר הפסיק לעשות יין בבית שלו. ודרך אגב, לפי החוק, אסור לעשות יין בבית למכירה. הרב לא עבר על החוק, קודם כל זה התיישנות, דבר ראשון. אבל הרב לא עבר על החוק, כי זה לא למכירה, זה לאדם פרטי לעצמו. פרטי לעצמו מותר לעשות. אדם יקנה קילו צימוקים, ישים ליטר מים, יש 3 ימים, והנה יש לו יין, זה בזול. הרבה יותר זמן שקונים יין ככה בחנות. יעשה לעצמו, זה יין מצוין, 3 ימים. אבל, כמו שאמרתי, יבדיל את הצימוקים מהמים. והנה, אדם מגיע בליל שבת, בא לעשות קידוש, אשתו שמה לו יין מהסוג של הכשרים לא טובים. לא אמרתי מה, כן? הכשר לא טוב. מה שמת היין הזה? אין לך יין אחר? לא, נגמר היין השני. נגמר, נזכר שלפני כמה חודשים לפני פסח, הוא שם במרפסת איזה מקום בארון, יין של צימוקים. תביא את היין הזה של צימוקים, אני אעשה על זה קידוש. זה אני לא מקדש. אולי זה בכלל לבטלה. זה הרבה אחרונים כתבו שזה בכלל לבטלה. אני לא מקדש על זה. תביא את היין של צימוקים. מביאה לו את זה, הצימוקים למטה, והיין למעלה. הוא לא יכול לקדש על זה. ברכתו שקול לבדורו, נפשות. הוא לא יכול לקדש על זה. מה צריך לעשות? לקחת עוד כוס, ולערות מכוס לכוס. לשפוך. מה שלמעלה זה צלול. אין כאן שום בעיה של בורר. מה הבעיה? שופך את כל הצלול וכוח כוס אחר. הבעיה לא הספיק כנראה היין, צריך לשפוך עוד. זה מעובב. מכאן זה מעובב עם שמרים. עם השיריים של הענבים, שיריים של הצימוקים. מכאן זה מעובב. מה הוא עושה? שופך, מטה קצת, מפסיק. מטה קצת, מפסיק. אם יעשה הרבה, שפכו צימוקים לפה, כי מה הבחתי? אני לא יכול לקדש עם צימוקים ביחד. לכן, שופך ומפסיק. זה נקרא בורר. מה שעכשיו הוא עושה, מעשה שהוא עשה, הצלול למעלה לא בורר. כשמתחילים הניצוצות באחרונה, זה נקרא ניצוצות. שופך, מפסיק. שופך, מפסיק. מה שופך ומפסיק, זה נקרא בורר. לכן יפסיק, עד כאן. לא יעשה את זה. יש לחקור. את מה הוא בורר? זה כתוב בשולחן ערוך, כן? עכשיו, חוקים על דברי השולחן ערוך. את מה הוא בורר? את השמרים מהיין, ביד שלו השמרים. אז את השמרים מהיין, כשהיין האמיתי, נופל לכוס השני. אז זה פסולת מאוכל. אפילו לאתר זה אסור. ייתכן, מה שיוצא לחוץ הוא בורר. מה יוצא לחוץ? יוצא לחוץ היין. השמרים ביד שלו, זה מה שנקרא דבר מתברר. יצא לחוץ היין, בסדר גמור. הוא עושה אוכל עם פסולת. ואז לאלתר זה מותר. באמת, המשנה ברורה כותב, שכל מה שמרן כתב בשולחן ערוך, מרן מדבר לאחר זמן. אבל אם זה סמוך לקידוש, אם זה לאלתר, סמוך לשתייה, מותר לעשות דבר כזה. איך מבין? משנה ברורה מביא את זה בשם המגן אברהם. המגן אברהם, והתורי זהב, והעלייה רבה, ותוספת שבת. יש כמה מהגדולי האחרונים שכך כתבו. פרי מגדים, הם כותבים שאם עושה לאלתר, מותר. מה משמע מדבריהם? שמה שיוצא לחוץ, דבר המתברר. היין שנשפך מהכוס, זה דבר המתברר. היין זה אוכל. אוכל עם סולת מותר. אוכל מהשמרים מותר אם זה לאלתר. כמובן לאלתר. לכן מתיר. מי שיקרא שולחן ערוך, יקרא את הפירוש המשנה ברורה, יראה, היינו לאחר זמן. אבל לאלתר מותר. זה מגן אברהם והתורי זהב והעלייה רבה. אבל רבותיי, זה לא פשוט. ככה משמע גם כן מהטור. מי שיקרא טוב את הטור, אני לא אגיד את זה השעה כבר, הזמן מאוחר, אבל מי שיקרא את הטור טוב, יראה שגם הטור משמע כך, כמו המגן אברהם. אבל רבותיי, זה לא מוסכם. היגלטל, אדמו"ר מסוכותשוב, הוא כותב בשם התוספות, מביא ראיה חזקה מהתוספות, לגבי שמרים. מביא ראיה מדבריהם, שמה שבידו דבר המתברר. לא כמו המגן אברהם שיוצא לחוץ. מה בידו? בידו השמרים, בידו. שמרים הוא לא אוכל אותם, זה פסולת. אז זה נקרא פסולת מאוכל, אפילו לאלתר זה אסור. המהרש"ל, רבי שלמה לוריה, לפני 400 שנה, גם הוא כותב, כמו היגלטל.
צריך להגיד הפוך, צריך להגיד. המהרש"ל כתב שזה אסור, וגם כתב ככה הגלתן. כמובן, צריך להגיד סדר הדורות. כשהיינו כותבים את ילקוט יוסף, לפני 30 שנה, והייתי בא למרן כל יום, חצי שעה, לעבור על הספר. אם הייתי כותב סדר של הפוסקים, לא לפי הסדר, מרן היה כועס עליי. כמו מה שאמרתי עכשיו. מה אמרתי עכשיו? הגלתן, וכתב המהרש"ל. אוי ואבוי. המהרש"ל לפני 400 שנה, הגלתן לפני פחות מ100 שנה, מה אתה כותב את זה לפני כן? אבל היה כועס, היה לקח את העט, והיה מוחק לי, תעביר את זה, זה לפניו. טוב, באחרונים, כולנו יודעים. החוכמה, בראשונים, בקדמונים, איך הרב היה יודע? מי לפני מי? ספר המכריע, ספר העיטור, מי לפני מי? הכל היה יודע. והיה מתקן לי, היה עושה לי 1, 2, 3, תקדים, את הסדר לפי הסדר, בסדר. שיהיה הכל מסודר לפי הסדר. אז אני חוזר, המהרש"ל, לפני קרוב ל400 שנה, הוא כותב שמה שבידו, דבר המתברר. הוא לא אומר את זה מפורש. הוא כותב שבשמרים, אפילו לאתר אסור. זה אנחנו מבינים. למה אסור אפילו לאתר? שמה שבידו, דבר המתברר. גם כן, חיי אדם. יש לו ספר, זכרו תורת משה, ספר קטן, קיצור של כל תל מלאכות. הוא מדבר על קפה. קפה, היום עושים את זה טחון טוב, הקפה. אבל פעם, כן, לא טוחנים את זה טוב, והיה גגרים של הקפה למעלה, צפים. לא טעים. מר. מה היו עושים אנשים? לוקחים את הכוס, שופכים, יחד עם הקפה, לא קמצנים, שופכים את זה לכוס אחר, שכל הגגירים יבואו לכוס השני. ויפה יהיה הקפה הצלול. אומר, זכרו תורת משה, תיזהר, לא כזה עשה, אתה לא כזה עשה בשבת. למה? זה בורר בשבת. משמע שמה שיוצא לחוץ, דבר המתברר. מה יוצא לחוץ? הפסולת מהאוכל. אבל זה סתירה בדבריו. בחיי אדם עצמו יש סתירה בין ספרו חיי אדם לבין ספרו זכרו תורת משה. גם הגאון מחב"ד, הגאון רבי זלמן, בספרו השולחן ערוך שלו, הוא כותב כמו אבני נזר, כמו המהרש"ל, שמה שבו דבר מתברר. בסידור שלו הוא כותב כמו המגן אברהם. שאלתי פעם את החב"דניקים, את החכמים שלהם, שיושבים ולומדים, שאלתי אותם, איך אתם עושים בדרך כלל? שיש לכם סתירה בין הסידור רבי זלמן, סידור של הגאון רבי זלמן, לבין השולחן ערוך רבי זלמן. איך פוסקים הלכה למעשה? מה יותר מאוחר היה? הסידור או השולחן ערוך? טוב, אז יש לנו סתירה בדבריו. אבל יש את המהרש"ל, שמוכיח את זה מהתוספות, ויש גם כן את האבני נזר שהזכרתי, החיי אדם שאמרתי, ועוד כמה, אני אומר את זה בקיצור. מה זה נהיה, רבותיי? זה נהיה ספק דאורייתא. הוויכוח שלהם הדבר דאורייתא. מה שיוצא לחוץ, או מה שבידו, אם זה ככה, הפוך זה דאורייתא. ספק דאורייתא לחומרה. צריך להחמיר בדבר הזה. לכן מה שמשנה ברורה פירש השולחן ערוך, שעדנו לאחר זמן, אבל לאלתר מותר, אולי צריך להחמיר. משנה ברורה היא כן, יפה מאוד, כמו המגן אברהם, אבל אולי כמו חיי אדם, אולי כמו המהרש"ל, כמו התוספות. אין לך הכרעה בדבר הזה, אין לך מרן מפורש. ואדרבה, מי שיעיין טוב, אני לא יכול להעריך, מי שיראה את ההבדל בין הלשון של הטור ללשון של מרן, מרן מחק 4 מילים מהטור. בדרך כלל הוא מעתיק את הטור. העתיק את הטור בסעיף הזה, סעיף י"ד, 4 מילים האחרונות הוא מחק אותם. משמע שמרן סובר כמו הגאון רבי זלמן, כמו הגלתן, כמו הפוסקים האלו. אז זה ספק דאורייתא, לא כמו המשנה ברורה. לכן מה צריך לעשות? בכל מקרה שיש לפנינו, צריך לצרף עוד איזה סניף, שזה יהיה ספק ספקה. למשל, מלפפון חמוץ, יש לי יחד עם המים. לוקח את המים, שופך את זה לכיור. לפי המגן אברהם, הוא עושה איסור. למה הוא עושה איסור? כי לפי דעתו, מה שיוצא לחוץ, דבר המתברר. מה יוצא לחוץ? המים. לא צריך אותם, שופך אותם. אז זה פסול בתוך אוכל, אפילו לאתר זה אסור. הוא כתב להקל המגן אברהם, במקרה הפוך, עם השמרים, שיוצא לחוץ היין. אבל איך באותו קו? מה שיוצא לחוץ, דבר המתברר. לפי זה יוצא שבתירס, בזיתים, במלפפון חמוץ, לפי המגן אברהם, לפי התורי זהב, לפי העלייה רבה, ועוד אחרונים, פרי מגדים, יוצא לפי דבריהם שזה אסור. אפילו אם הוא עושה את זה לאלתר. מה שיוצא לחוץ, דבר המתברר. לפי האבני נזר, לפי המהרש"ל, לפי הפוסקים האלו, מה שבידו. מה בידו? מלפפון חמוץ בידו, הזיתים בידו. מותר, יהיה לאלתר, יהיה מותר. ספק דאורייתא. צריך לצרף עוד סניף. יש תרומת הדשן, בסימן, מוביא אותו שולחן ערוך, הבית יוסף, בסימן רי"ט. הוא מדבר לגבי חתיכות של דגים, כל מיני סוגי דגים, גדולים וקטנים.
ועומדים בפניו והוא רוצה לברור. הוא אומר, יש להסתפק, יש מקום להגיד שזה כאן ברירה. כי אי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה. מה נקרא בורר? שמאי, מה נקרא בורר? אשפולאו. זה נקרא בורר. יש לך שם אורז, צימוקים וגזר ותפוח אדמה, ואתה בורר, זה נקרא בורר. הכל מעורבב, כן? זה נקרא בורר. אבל כאן זה לא נקרא בורר. דג פה, דג פה, דג פה. תראו, פה יש לי, למשל, שכבודו, כן? יש לי פה 2 כוסות, כן? ואני לוקח אחד מהשני. יגידו בורר? זה נקרא בורר? לא נקרא בורר. כל אחד לפני עצמו. בתערובת יש דין שבורר. אבל לא יודע מה שלא תערובת. יש לך בגדים תלויים על המטלה. פה חולצה, פה זה. כל אחד לפני עצמו. אני לוקח את החולצה. זה נקרא בורר? לא נקרא בורר. אם שם כמה חולצות, מעובב הכל, והוא, יש לו בלגן בבית שלו, והוא בא לקחת אחד מהשני, זה נקרא בורר בכלים. זה אסור. זה דבר ברור, שבורר שייך רק בתערובת. יש לך ערימה של ספרים. ואתה יש לך שם בלגן, תערובת. אסור לך לקחת אחד שאתה לא רוצה להוציא אותו, זה נקרא בורר. תיקח מה שאתה רוצה. מה אתה מחפש עכשיו? יביע אומר, תיקח אותו. מה שאתה רוצה, תיקח. זה נקרא כמו אוכל. השאלה לא פסולת, אבל מה שאתה לא רוצה. גם בספרים יש בורר. בתנאי שזה מעובר. ספרים, ערימה של ספרים. האם זה בתוך האצטבה, ואתה רואה ספר פה, ספר פה, מה שייך בזה בורר? אתה מוציא אחד מהשני, אין בזה בורר. זה הגדרה של אי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה. מלפון חמוץ והמים זה אי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה. טונה, כוסת שמרים של טונה, לא סלט טונה. טונה עם הגוש, כן? זה טונה עצמו. השמן צף והטונה למטה. זה אי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה. השמן בפני עצמו והטונה בפני עצמו. עכשיו, תורת הדשן מסתפק בזה. יש פה ספק ספקה. שמא כמו המגן אברהם והתורי זהב, שמא כמו המהרש"ל והעגלי טל, ושמא זה אי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה. זה כאן לכם, זה מותר. צריך תמיד לצרף עוד איזה סניף. לכם, בלפון חמוץ, הלכה למעשה, מותר לשפוך את המים לתוך הכיור, בשבת אין בזה איסור. יש ספר עין משולש, הלכות בורר. שם הוא כותב שאם משפך חצי של המים, מותר. כתוב חצי כשרה. ואם משפך יותר, אסור. לא הבנתי למה. הוא דימה את זה לצירעה, אבל מחילה מכבודו. הדימוי שלו לא נכון. אני לא מסכים איתו. אין הבדל חצי או הכל. יכול לשפוך כל המים אם הוא רוצה. או חצי או הכל, מה שיכול לשפוך. למה? פה ספק ספקה. שמא כמו תורת הדשן, שאי ליחודה כהה ואי ליחודה כהה, ושמא מה שבידו, דבר המתברר. מה בידו? אפון חמוץ. זה אפון חמוץ, וזה גם כן בשייך בטונה. מה הדין במלחייה? כבר הזמן יגיע. טוב, שבוע הבא נמשיך על המלחייה. אמן ואמן.